כשאני משחקת עם הילד שלי, אני חוזרת להיות ילדה. העבודה שלי לא בדיוק 9-5. לא ממש משחק ילדים. מעולם לא תיארתי לעצמי שזה מה שאני אעשה בחיים. פשוט פותחת דלתות. סבא שלי נהג לומר שהחיים הם מה שאתה עושה מהם. כל אחד מאיתנו עולם משלו, ניסיון משלו. את שלי רתמתי לטובת חלום. החברים שלי חושבים שאני בשיווק. אוסף מידע חיוני למדינת ישראל. תמיד אני יודעת שיש על מי לסמוך. תמיד אני יודע שיש מישהו לצידי. העולם משתנה וצריך כישורים מגוונים כדי לפעול. כל פעם הפיצוח מרגש אותי מחדש. למדתי על עצמי דברים שלא ידעתי. גם כשאני רחוק, התחושה שלי היא שאני לגמרי בשטח. למדתי על עצמי דברים שלא ידעתי. הדמיון שלכם הוא המציאות שלי. אני יודע שאני נמצא במקום הנכון. אני יודעת שאני נמצאת במקום הנכון. זה העולם שלי. זאת השליחות שלי. אולי גם שלך.